הרב סטבסקי, אפשר לשאול שאלה? בבקשה. הרב אומר פה שצריך למחול, והרב אומר שאי אפשר להגיד לאנשים מה להגיד ומה לחשוב. נכון. זה מביא אותי לשאלה לרב שמואל. אם אנחנו אומרים לכולם למחול, הרב שמואל, אנחנו יודעים שהשבוע אמרו לרב שלרב אסור לדבר את מה שהרב חושב, מה שהתורה חושבת. השאלה אם בהזדמנות הזאת הרב גם רוצה למחול ולסלוח לאסתר חיות ולשופטי בית משפט העליון. רגע, לא התכוונו גם על זה. גם על זה? אם זה עושה נחתוך לקדוש ברוך הוא, נמחל לה. מוכל? או, יפה מאוד. אם זה עושה נחתוך לקדוש ברוך הוא, אני מוכל? מוכל, סולח, אוהב אפילו. יש דיוק הלכתי על זה, הרב שמואל. חבר'ה, אני חושב שכל מי שומע אותנו עכשיו, אף אחד לא יכול להגיד שהוא לא יכול למחול עכשיו. אחרי שהוא שמע את הרב שמואל, אין, לאף אחד אין תירוץ עכשיו. לאף אחד אין תירוץ. בוודאי. הוא נתן את הדוגמה. בדיוק.